שיקסה, שיקסה, איך את מתלבשת? אני אדם בריא, איך את לא מתביישת? יא שיקסה, יא שיקסה, פרוצה חסרת כבוד, רואים לך את המרפק, זה מפריע לי ללמוד. בושה וחרפה. יצאתי החוצה מהכולל, רציתי רק קצת אוויר לנשום. בושה וחרפה. פתאום עברה אישה אחת בת 8 באמצע תפילת מנחה, אז ירקתי ואמרתי לה שלום. אין על ילדות. שיקסה, שיקסה, איך את מתלבשת? אני אדם בריא, איך את לא מתביישת? יא שיקסה, יא שיקסה, פרוצה חסרת כבוד, רואים לך את המרפק, זה מפריע לי ללמוד. לא את, סליחה, סליחה, בקטע טוב, לא את, במחילה, במחילה. יצאתי החוצה מהכולל, רציתי רק קצת אוויר לנשום, פתאום עברה אישה אחת בת 8, אז ירקתי ואמרתי לה שלום. תתביישי לך. שיקסה, שיקסה, איך את מתלבשת? אני אדם בריא, איך את לא מתביישת? יא שיקסה, יא שיקסה, פרוצה חסרת כבוד, רואים לך את המרפק, זה מפריע לי ללמוד. שבס! השם יקום.com. כבודו לא התכוון לגעת לה בתחת, היא עברה שם במקרה ליד היד שלו. זה לא הוא, זה היא שלחה את התחת שלה ליד שלו, זה לא הוא.